תגיד, בני, אתה חושב שזה נכון מצד הממשלה להעלות את המיסים? להעלות. לא, הממשלה לא אמורה הייתה להעלות את המיסים, בפרט שאדון סינגפור טען שהוא הולך להוריד את המיסים ב-15%. אם אתה משלם 15, אתה לא תשלם כלום. אם אתה משלם 30, תשלם 15. אם אתה זה, וכל משהו זיבל בנושא הכלכלי, לא יכול להיות באים. ואני אומר, כל הנושא היום של העלאת המיסים, כאשר יש לנו מדינה פגועה גם מבחינה כלכלית, עסקית עדיין, שעם כל הכבוד שביבי עשה ושמר ונתן ועזר והכל עשה וגם שמר על חלק הרבה מהכלכלה שלא תתרסק, גם לא הבינוניים, גם לא במסעדות, ובכל תחום הוא שם את ידו, כולל בתיירות שבאים מחול לפה, שמכניסים מחוץ לארץ לישראל, שהייתה מביאה מיליארדים, שמר עליה, ידע לעזור להם ולתמוך בחברות האלה שלא מתפקדות, בכל אסור שזה יקרה, גם במחיר שאנחנו ניכנס לגרעון, כי עדיף לשמור על המדינה, על כבוד האזרחים שלא עובדים, על הכל. כי בוא נגיד לך, אנחנו מדינה כבר מגיל 40-45, לא, בן אדם לא מוצא עבודה. והמעט עבודות שאנשים מוצאים זה או בחברות העושקים, מה שאני קורא להם, שמפה ושם כל יום שני בחמישי גונבים להם שם מהשכר, או בעבודות פשוטות מאוד שפעם פה, פעם שם, ואין להם אפילו, לא יהיה להם אפילו פנסיה להשלים אותה, ולא שום דבר. אלה אסור גם לפגוע בה. אסור, אסור. תראה, אנשים לא עושים ורוצים גם להגדיל את שנות הפנסיה. על מה ולמה? זה נקרא, אני קורא לזה, אולי יעשו במקום זה פנסיה קדישה. אתה יודע מה זה? פנסיה קדישה. שזה לחברות קדישה. בוא נגיד שזה בשביל שיהיה לו קבר לקנות אותו, כי הוא לא יהנה מהפנסיה, אפילו אם יש לו משהו, אפילו קצבת זקנה. המטרה שלהם זה למנוע את הקצבת זקנה כרגע. והמטרה שלהם, שיהיה להם כסף במיסוי וכל הדברים האלה, כדי לממן את מה שהם התחייבו, הן לעבאס, ומה שהם חויבים גם למשותפת ולכל הגורמים מסביב. כן, אבל איך השמאל שחרט על דגלו צדק חברתי, לעזור למעוטי יכולת ולקחת מהשירים? בוא, השמאל לכל אורך חייו, מקום המדינה. ועד מה שאתה זה, המילה הזאת, חברתיות וסוציאליזם והכל. לא, חביבי, זה הם היו מה שאני מכנה, קפיטליסטים הכי גרועים, אפילו יותר ממה שאומרים, ובפריט, במסכה של סוציאליסטים. הם כולם התעשרו. הם סיבבו את הכסף לקיבוצים, למפעלים שלהם בקום המדינה, הם השתלטו על האדמות, הם עשו הכל להשתלט על המדינה בצורה הכי זה שלהם. אז שלא, בואו נגיד את זה בצורה הכי ברורה. הם אף פעם לא ראו, תראו אותם מי הכי העשירים? השמאלנים שאמרו סוציאליזם, תראו אותם כל מי שהיה גם בכנסת בזמנו, בשנות ה-60, ה-70, ה-80, מהצד השמאלי, תראה כולם, לעין רעה, הכל. גם ידעו גם לפנק את אנשיהם וגם לדאוג להם, גם בפרטה להשתלט על המשק גם. אז שלא ימכרו, הם יבאו, הם הכי גרוע, ממנם אל תקנה. אל תקנה את המנגל הזה של כל כך רוצים, זה דיבורים. מציאות, לא. מציאות עשה ביבי, שאומרים קפיטליסט, לפחות בעשור האחרון, הוא ידע להרים ולשנות. ועובדה, אנחנו רואים את זה בעיירות הפיתוח, ראינו את זה, אני לא קורא לזה פריפריות חברתיות, אני דווקא נשאר במילה עיירת פיתוח. הנה בבקשה, דימונה והכל, התחילו להביא. וכמו שאני טוען ואומר, להתחיל להביא לשם, לעיירות האלה, חברות שמשלמות, כמו אינטל, סייטקס, כל אלה בעלי ידע, מדע, להביא להם את זה, כי זה מה שיהיה המראה שלהם, ועם שכר. לא יבוא מפעל להגיד, אני רוצה הטבות לקבל אותם, בעיירת, לנצל את העיירת פיתוח, ולהביא איזה 10-20 עובדים להקים אותם, ולשדוד את המדינה בהטבות. לא, לא, לא. וגם בשכר. אם הוא בא להגיד, אני הולך לשלם שכר מינימום, אז בוא, אל תבוא בכלל. תישאר שם ותמשיך לשלם במרכז את מה שאתה משלם. חזיב להביא להם חברות כאלה שישלמו להם שכר כבוד, שיוכלו גם לא להיות גם עובד וגם מקבץ נדבות, ושכר כזה גם ייתן להם לעזור לילדים שלהם. והמראה שהילד רואה מול עיניו, זה מה שירים לו את החינוך. זה רמת החינוך תתרומם.
כמו שקרה בקריית גת, שעודדנו את, אז בזמנו, את בייגה שוחד היה עם סעדיה ועם הכל, שאני הייתי מסתובב ורואה איך הטקסטיל, והייתי שואל את הנערים, למה אתה לא עומד? זה השכלה? אז היה עושה לי, הנה אמא שלי עובדת, לא יודעת קרוא כתוב, לוחצת כפתור אדום, כפתור צהר, כפתור ירוק. הבנתי, היות ואני בעבר, כשפותרתי עם תעשייה צבאית, הייתי טכנאי, על רקע פוליטי, על היותי ימני, אז אני שילמתי בפרנסה, הבנתי את זה, אז הבנתי מה, מה, מה עומד מולם, זה המראה. המראה לא נתנה להם להתפתח. המראה הזאת צריך לשנות אותה, צריך להביא אותה, צריך לפתוח בכל, צריך לשנות, ולא כמו שהיה עם נושא חברות, אתה רואה רק את העולם, פעם שישבנו בקליטה ועלייה, והיה בשביל לשפר ולתת, למה כשהיה תחזיר ולהכניס למקומות עבודה, לתת גם לאתיופים, לעולים, לכל אלה, זה לפתוח להם להיכנס בחברות הממשלתיות, ואז שאלה אחת שאלתי אותה, ראשת החברות, כמה יש שם דירקטורים, או יש בכלל אתיופים או זה? אז היא אומרת לי, גמגמה, אמרה, אין אף אחד, אמרתי, אין אף אחד, ודירקטור זה יותר פחות ממה שאת עושה, על מה שהם עושים, הכללים שמכתיבים להיות כדי שיוכלו להכניס, זאת אומרת, עושים לך את החסימה במכוונת, אוקיי? מכוון כדי לא תוכל, אבל דירקטור לא היה צריך הרבה, אמרתי, אז איך אתה יכול לדעת, בשביל לדעת כמה יש, אם אין דירקטור שם גם מאותו טעם, מאותו זן, מאותו זה שיפקח. הם שמים לכל אורך הדרך, היה מזרחי בתור דוגמית, זה היה אצל השמאל, דוגמית מנגל ודוגמית, תאמין לי, לא פתחו לעולם, הם לא ידעו להשכיל שום דבר. הם היו אנשים שסיבבו דרכם את הכספים המלוכלכים, אם הם מרימים את הראש, הולכים להם את המשטרה. זה היה הדרך שלהם. זה טעות שהייתה בקום וצריך לתקן אותה ולסדר אותה היום. עובדה שאני גם אם הגעתי עד לתחתית המדינה, אני מגע פעולות איבה, ואני כל אלה לעולם לא מכרתי את כבודי, לא ביקשתי שום דבר מאיש, לא עזרה ולא תחתית. בחיים, איך אמרתי, ילדי הגיעו בזכות עצמם. יש לי בן, דאגתי רק לחינוך. שמה להשקיע. כי אני אומר לכל אזרח, נפלת, אל תפיל את ילדיך למערב, למדינה, כי זה מה שהם רוצים. אתה, קח את עצמך, תהדק, תוותר על הכל. תוותר על מים, עליך מכונית, תוותר על כל דבר שיש לך מותרות והכל. קח את השקל שאתה מרוויח, שים 70 אגורות להשכלה לבן שלך, כי זה יהיה הפנסיה והעתיד שלך. ברגע שתפתח לו את הדלת, תביא אותו לרמה שיגיע, שהוא יוכל להתקדם איתה מעלה. אם בעת שרה תהיה מבוגר והוא יגיע למעלה, יהיה לו במה לעזור לך. אם לא, אתה הפלת את שניכם ואתם ממשיכים מדור לדור. אני, זו הייתה הסיסמה שתמיד עברתי למזרחים בשיחות שלי איתם בעת שרה. שראיתי אותם, תמיד חזקתי אותם לא ליפול, לא בבדי עובדות סוציאליות ולא בבדי זה, כי זו סכנה. זו הסכנה הכי גדולה במדינת ישראל. הם פשוט רוצים אותך תיקייה. בוא הנה, אני עברתי על גופי הרבה כדי ללמוד את כל מה שקורה, כולל גם בנושא ביטוח לאומי, אני לא אגיד מה אני עובר ועברתי, ואני מקווה בעזרת לא להגיע למצב שבסוף אני אעשה את מעשה, איך אומרים, שזה פגע בי מאוד, כי אני יודע את זה, של הפוסט-טראומה. הצבא שהלך הבעיר את עצמו כדי שכולם ידעו ויזעקו. אני יודע את זה קורה גם בביטוח לאומי. ואני יודע מה זה ועדות, ואני יודע מה מעוללים. ואני מצפה במדינת ישראל, כמו שאני אומר בזה, להתחיל לתקן את עצמה. די עם האישי, די עם האינטרס הפרטי. די אם להגיע לחשוב רק על עצמך, איך להגיע לכנסת או לעשות או איך להתקדם. אין בעיה, יש חופש. שאו, אפילו שמו היום, איך אומרים לו, הביאו פועלים מנורווגיה לעבוד בכנסת, אז בבקשה. זה כסף בזבוז, בוא תיקח אותו, שים אותו על כמה ערת, רק בחינוך, תביא שם מורים ברמה גבוהה, תן להם מזכורת, תן להם את הדיור, שיזכירו את הבית שלהם שם, ושם יקבלו בחינם, שיהיה להם עוד רווח, ויבואו, יחנכו, ילמדו, לפתוח מעבדות, מחקר לכימיה, לפיזיקה, גם בתוך העיירות פיתוח. ולא אחד שאם אומרים לך 5 יחידות במשהו, במדע, כדי להתקדם ובכל דבר, אז אם יש כזה, אז הוא צריך לנסוע על המרכז בשביל לעשות את המחקר, וזה לא בריא, זה לא מעודד, זה לא נותן. אפשר לדבר, להגיד חינוך, חינוך, ולצעוק חינוך, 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 אבל אם אתה לא עושה את הפעולות הנכונות, שהן צריכים להיות נכונות, גם במחיר של השקעה, זה לקחת, להביא מעבדה, להביא פרופסורים, להביא את הכל שיהיו אותם שם באזור שלהם, הוא לא יפתח להם את הפתח.
הוא לא יתלה להם המראה לרצות. הם פשוט מזלזלים בהם, הם מדברים ולא עושים. מיעוט. אז יש הורים שהם חכמים, משקיעים בילדים, כמו שאני אומר בשיטה שאני אמרתי. תשקיע בילדיך לעולם, כסף לא יברח. אם תיקח בעצמך, אתה עשית את הכסף והוא לא עשה אותך ולא את מעמדך, לא יקרה אותה, גם אם טיפול. ואני נפלתי, אני אומר לך, אני יודע מה אני קרה לי. לא בא לי לדבר על זה. ואני נלחמתי. אתה יודע, גרגרו אותי. אבל לעולם לא נתתי להם את הכיף. לא הצליחו לטחון אותי בצורה כזאת שאפשר לפזר אותי כמו חול. פשוט, אתה יודע, אומרים, דרכו עליי בחיים, אבל נשארתי דבר אחד. נלחם בשיטה שהילדים שלי לעולם לא יפלו. לא יפלו. ושם ניצחתי את המערכת. יש לי בן, ברוך השם, קצין בצהל, בן זכר יחיד, יש לי בנות מלומדות, ילד מלומד, הכל. ותודה לאל, ופותח את ידיך לזולת, אז אלוהים גם פתח, יש לי חתן מעולה, ממוצא רוסי, יש לי כלה שהיא דוקטור למחקר במוח, שנשואה עם הבן שלי, גם היא ממוצא, היא ילידת הארץ מהעלייה של שנות ה-70 הרוסית. והכל, כי אני פתחתי את הדלת שלי. פתחתי, כשהגיעו העלייה, לא שללתי ולא אמרתי. כשאתה פוזח, אמרתי, לכו להכיר אחד את השני. בכל עדה יש את הזבל. בכל עדה יש זבל, וצריכים ללמוד את זה. לא אחד יוציא לשני, זה נגד זה, זה נגד זה. בכל עדה, לכו להכיר אחד את השני מבפנים, בסוף תלמדו. בני פרץ, תודה רבה לך. החכמנו. שלך יום טוב, ושתהיה לנו... אני עוד שוב פעם רוצה לקרוא לסיום, רק לאנשים, צאו בבקשה. להתחסן, צאו, לא קרה כלום, אני בדרגת סיכון א', עם כל הבעיות הרפואיות, עם כל המצב, עם כל התרופות שלו, ואני הולך, עושה את החיסונים, עשיתי אותם ועברתי אותם. עשירית ואלפית, מאית לאלפית, אני לא יודע מה, שיכול להיות בכל דבר, בכל, גם בחיסון, גם בזריקה. אני יכול להגיד שאני אלרגי לזריקה של שפעת, שהיא עשתה לי נזק, אבל לעומת זה, לא קרה לי כלום, הזריקה. חיסון. בכל דבר יכול לקרות, והפסקתי, אז עשיתי פעם אחת. אז אותו דבר, לא יקרה כלום. לסיפורים ולכל המעשיות, אל תקשיבו, צאו בבקשה, כולל גם לבני עם, דודינו הערבים, אני מבקש מכם, תצאו, גם לכם, יש לכם כבוד להורים, לחיי הסבא, לחיי הסבתא, אל תסכנו אותם, תצאו. תצאו להתחסן. תצאו להתחסן, רבותיי. הרבה בריאות.